מחלקה 3 לקבלת המפקד מועלם. היקון להקשב, 2, 3, הקשב! תן עוד הקשב בשביל בלחמו. מחלקה 3 קבלת המפקד מועלם. היקון להקשב, 2, 3, הקשב! בן חמו, תיזהר ממני. שמתי עליך עין. חופשי. תגיד למחלקה מה שאמרת לי מקודם. שאלתי, למה אנחנו צריכים להתאמן בהורדת זקיף? את מי כבר נצטרך לחנוק במשרד? את הפקידה של השלישות המפקד? מי שיודע את התשובה, לא שומר כל השבוע. לא כולם הולכים להיות פקידים במשרדים, המפקד. אני פה בטעות, המפקד. אני צריך להגיע לצנחנים, המפקד. נכון, המפקד. לא כולם יהיו במשרדים. יהיו כאלה שילכו להיות גם טבחים ונהגים. עוד מישהו חושב שהוא יודע את התשובה? אני מבטיח לכם שעד סוף הטירונות נהפוך את כולכם לגברים. לחיילים ממש. ועד אז. זאת פעם אחרונה שמישהו פה, במחלקה שלי, לא ממלא הוראה או מסגב פקודה. ברור? כן, המפקד! לילה טוב לכם, מחלקת הלבבות השבועים. לילה טוב, המפקד מועלם! טוב, מחלקה 3. עכשיו נראה מה אתם באמת מסוגלים? קדימה! אחריי! אף אחד לא עומד. תרוץ במקום. תרוץ במקום, אמרתי. קדימה! אחריי! קדימה! החוצה! זוז כבר! זוז כבר, נתפלד! זוז! קדימה! לצמצם רווחים! לא טוב ככה, אין אביה בן חמו. אתה חבל קדימה אחריי. אני ללכת ביחד אתה. קדימה אחריי. קדימה, קדימה. אפסים שכמותכם. מהיום והלאה, זה יהיה מסלול הריצה שלכם. מי שלא ירוץ אותו בבוקר, ירוץ אותו בלילה.
זה נקרא סולם... המפקד. מה יש? המפקד, רוב האנשים פה במחלקה, יש בעיות בריאות, הם לא מסוגלים לרוץ כל כך הרבה, המפקד. אתה פה הנציג שלהם? לא, המפקד. אז מה אתה מדבר? מה אתה חושב שזאת אספת קיבוץ? כחניך תורן, המפקד. לא עברו 24 שעות. קיפוט סירב פקודה, אבנר שבר שמירה, מיקי ופרץ הולכים מכות, 0-0 מקלל את הצבא ואתה? חניך תורן! אתה מארגן לי מרד? אני מצטער, המפקד. לא הייתי צריך להגיד את זה. קיבלת רשות לדבר? זה לא עיפרון. חופש הגדול נגמר, הסתיימה הקייטנה, זהו, נגמרו המשחקים. לא מעניינים אותי יותר המחלות שלכם. ולא מעניין אותי יותר הסעיפים שלכם. בהקשב, מסתכלים למעלה. ולא... לא מפקד. אני פה בשביל להפוך אתכם לחיילים. זה שיש פה כמה אינטליגנטים, בוגרי גימנסיות, זה לא עושה עליי רושם. המחלות שלכם לא יגנו עליכם יותר. מעכשיו, אתם בריאים.